ערב טוב לכולם. לפני מספר שנים התקשר אליי חבר טוב שלי וסיפר לי שאחותו, לא עלינו, נפטרה בקיצור ימים ושנים. הוא התקשר לספר לי את זה מפני שהוא ידע שאני כנראה לא אגיע לנחם, וזאת מסיבה פשוטה. למרות שמצוות ניחום אבלים היא מצווה גדולה מאוד, אבל אני לא באמת יודע איך מנחמים אבלים. כלומר, מה אומרים לאבלים שהם עצובים כל כך על האובדן ועל החיסרון הגדול, שכשאומרים להם אותו הם מתנחמים. איך יכולים אבלים שמצטערים בגלל חיסרון שנפער בליבם להפסיק להצטער כל עוד החיסרון לא מתמלא? לכן, אם אני לא מוכרח, אני משתדל שלא להגיע לבתי אבלים. אבל הוא התקשר וסיפר לי את הסיפור העצוב שקרה להם במשפחה, ואמרתי לו שחברים קשה למצוא היום, ולכן אני אגיע, לא לנחם, נשב איתו בחוץ ונדבר. וכך באמת היה, ישבנו במרפסת בחוץ, בחצר, והוא סיפר לי על אחותו שנפטרה, על הילדים שהיא השאירה אחריה, על החסדים הגדולים שהיא עשתה עם ילדים מאוד מיוחדים, על ההורים שלה ושלו, שהם היום כבר הורים שכולים. בקיצור, הוא סיפר לי על הצרה הגדולה שפקדה אותם. הוא גם סיפר לי על כל מיני סוגים של מנחמים שהגיעו לנחם. על כאלה שבאים ובוכים כדי שהאבלים יבכו יותר, על כאלה שבאים ומנסים לספר דברים מצחיקים כדי לנסות להסיח את דעתם של האבלים מן האבל, כאילו שהאבלים אדונים לרגשות שלהם. אבל אז הוא אמר לי, היה כאן בן אדם אחד, אהרון, מיוחד במינו. יהודי תלמיד חכם, ירא שמיים, אדם שמנצל כל רגע ללימוד תורה, לקיום מצוות ולסיטוט האישיות שלו. איש של צורה. הוא נכנס לפה הביתה, התיישב מול סוללת האבלים והתבונן בפניו של כל אחד ואחד מן האבלים שישבו על הקרקע. חשבתי, כך סיפר לי החבר שלי, שהוא מנסה לאמוד את הצער האישי שיש לכל אחד מן האבלים על הנפטרת. אבל אחרי שהוא סיים לזכור את כולנו, הוא השפיל את העיניים והתחיל לבכות. לא אמר כלום, לא דיבר, פשוט בכה כאילו לעצמו. אחרי בערך 2 דקות, הוא פותח את העיניים, מסתכל עלינו, ואמר בסך הכל 2 מילים, אבל אלה היו 2 המילים המשמעותיות ביותר, העצומות ביותר, החזקות ביותר, שאני שמעתי בכל ימי השבעה. הוא הרים את העיניים, הסתכל על כולנו ואמר, קשה האמונה. ניחם אותנו ופשוט קם ויצא. אני הרגשתי, כך סיפר לי החבר שלי, שקיבלתי כמו אגרוף לתוך הבטן, כי פתאום הבנתי שהאיש הזה בכלל לא בכה עלינו. הוא בכה על עצמו, שהוא כל כך הרבה שנים עובד את השם ומשתדל לקיים את כל הלכות האמונה, ונהיה לו נורא קשה. כי בכל מקום שהוא פונה ומסתכל, הוא רואה סבל גדול, ולכן קשה לו האמונה, שהרי למדנו שהאמונה, כך כותב הרמב"ם במורה נבוכים בפרק א', האמונה אינה דבר הנאמר בפה, אלא זו המצטיירת בנפש כפי שהיא מצטיירת. כלומר, להגיד אני מאמין זה יפה, זה אולי אפילו נחמד, אבל לא לזה הרמב"ם מתכוון. אתה צריך להרגיש את מה שאתה אומר. אתה צריך שהאני מאמין שלך ישפיע על החוויה הרגשית שלך. ולכן אנחנו היהודים שמצווים להאמין שהשם יתברך הוא טוב ומיטיב, שאין למעלה ממנו, שמחוקו להיטיב לנבראיו, כשהאיש הזה מסתכל על המציאות ובכל פינה ובכל מקום הוא רואה סבל וכאב והתמודדויות ואתגרים, אם זה בחינוך, אם זה בזוגיות, אם זה בענייני בריאות, אם זה בענייני פרנסה, קשה לו האמונה. לא קל להאמין באמת כשרואים כל כך הרבה סבל. כשהולכים במדבר
הארון מיישר את ההרים, והעננים חוסמים את כל החיצים, הנחשים והעקרבים, והבאר של מרים מוציאה מים, ולחם יורד מן השמיים. בדור כזה לא קשה להאמין, קל מאוד, צריך רק לפתוח את העיניים ולהסתכל, אבל בדור שהכל בו מוסתר, ולא סתם מוסתר, אלא הסתר בתוך הסתר, האמונה האמיתית, זו שמשפיעה על החוויה, זו שמשפיעה על הרגשות שלנו, היא קשה מאוד. וכל מי שמתכחש לזה ואומר במין מילים פשוטות, אני מאמין, הכל יהיה בסדר, הכל לטובה, לא נורא, לך תדע, אין והכל. לפעמים המילים האלה נובעות מאטימות הלב, מחוסר הרגשת הזולת, מחוסר נשיאה בעול עם חברו. איך אתה יכול להגיד מילים כאלה? הרי אם הדברים האלה היו פוקדים אותך, האם גם אז היית אומר אותם? וגם אם היית אומר, מה היית מרגיש? לכן קשה האמונה, וזה אמר לי החבר שלי, היה לי חידוש גדול, חידוש עצום של המאמין, מותר שהאמונה תהיה קשה. האמת חברים, הוא צודק. לא קל להיות אדם מאמין. בדרך כלל אנשים רגילים לומר שלאנשים דתיים הרבה יותר קל, כי הם מאמינים, אבל זה לא נכון. כי הם מעבר להתמודדות שלהם עם הקושי האובייקטיבי של הצער עצמו, של הניסיון, של הקושי עצמו, יש להם עוד קושייה, לא רק על הארץ, אלא גם על השמיים, ומי שיש לו קושיות על השמיים והוא אדם מאמין, חייו נטרפים, חייו אינם חיים, ולכן לאדם המאמין הרבה יותר קשה. לפני כמה שנים התקשר אליי יהודי יקר, שיש לו סבל גדול עם הבן שלו שהחליט לעזוב את דרך התורה. וזה סבל נורא, הוא לא פשוט בכלל. והוא אמר לי שלבן שלו יש המון שאלות. והוא שאל את הבן שלו אם הוא מוכן לשבת עם מישהו כדי שיענה לו על השאלות, אז הוא אמר כן. והוא אמר, כך סיפר לי האיש, שאם ייתנו לו תשובות הוא חוזר בחזרה. אז אתה מבין שזה פיקוח נפש ואתה צריך להיפגש איתו, לכן התקשרתי לשאול רק מתי. טוב. מהניסיון שלי למדתי שמרוב הרצון של ההורים שהילדים שלהם ילכו בדרכם, לפעמים ההורים חושבים שהילדים שלהם אמרו שאם הם ישמעו תשובות הם יסכימו לקבל אותם, כי בכלל אין להם שאלות. ההורים שלהם רוצים שיהיו להם שאלות, כי אם יש שאלות עוד יש תקווה, אולי יהיו תשובות. אבל הסכמתי, כי הכאב היה עצום. נפגשתי איתו. הגיע בחור בן 20, בחור עדין, נחמד. מה אני יכול לעזור? הוא אומר לי. אני שואל אותו. הוא אומר לי שום דבר, הכל בסדר. למה באת? הוא אומר, תראה, אבא שלי רצה שאני אבוא. אמר לי שאני אבוא לשבת איתך, אז באתי. מבחינתי אין לי על מה לדבר איתך. זאת אומרת, אני רק בגלל שאני עוד יש לי כבוד לאבא, הגעתי לכאן. אמרתי לו, יפה. זה שאתה מכבד הורים זה לא דבר מובן מאליו. אבל תרשה לי לשאול אותך קצת על עצמך. איך עשית את התהליך הזה? מה קרה? מה השתנה? ספר לי, עזוב, לא שאלות ותשובות, פשוט חיים שכאלה. פשוט אמר לי הבחור, אני מגיל 16 עד גיל 20, 4 שנים, לא התעסקתי בכלום, בשום דבר, חוץ מבשאלה אחת. האם יש בורא לעולם? ותאמין לי, בדקתי, התדיינתי, חקרתי, התעמקתי, התבוננתי והגעתי למסקנה סופית מוחלטת בהחלט, שהשמיים, חס ושלום, ריקים. יפה אמרתי לו, תרשה לי ללחוץ לך את היד. הבחור לא הבין מה אני רוצה, אמרתי לו, תראה, אין לי ספק שהמהלך שעשית היה לך מאוד קשה מבחינה רגשית, בפרט שנוכחתי לדעת שאתה מוכן להקדיש מזמנך כדי להיפגש איתי, רק בגלל שאתה רוצה לכבד את אבא שלך. אז ברור לי שאבא שלך ואמא שלך תופסים מקום מרכזי מאוד בחיים הרגשיים שלך, ולמרות זאת לא התחשבת בצער ובכאב העצום שלהם, כי האמת היא הדבר הכי חשוב לך. אז ברור לי שאתה לא זרמת עם העדר כמו כולנו. בינינו, רוב אלה שנולדים דתיים נשארים דתיים, רוב אלה שנולדים לא דתיים נשארים כאלה. אתה
עשית שינוי, אתה מימשת את מותר האדם, אתה בחרת, החלטת, ולא כל יום פוגשים אדם כזה, תרשה לי ללחוץ לך את היד. לחץ. אחרי שהוא לחץ אמרתי לו, ועכשיו עוד משפט אחד. לבחור זה לא רק זכות, זו גם חובה. זו גם אחריות שהבוחר צריך לקחת על עצמו. כי אם בחרת נכון, היה שווה בשביל הנכון הזה את כל הכאב של ההורים שלך. אבל אם גם בחרת לא נכון וגם גרמת להורים שלך כזה צער עצום, אין לי מושג איזה עונש מגיע לך. עכשיו אתה רואה את הדלת ממול, תסתובב, תגיד לאבא שלך שהיית פה ואל תחזור. והוא הלך. אתם בטח מחכים לסוף הסיפור, אבל יש לי בעיה עם סוף של סיפורים. כיוון שאני נוהג לספר סיפורים רק אמיתיים, כדי שלא יתפסו אותי במילה, ברוב המקרים לסיפורים אמיתיים אין סוף טוב או אין סוף בכלל. הוא נעלם. אבל אני ואתם נשארים כאן כדי לדון בסיפור שסיפרנו. הבחור הזה מחר יקום בבוקר, אל תדאגו, הוא יתאושש מהטראומה של המפגש איתי, אבל מחר בבוקר כשהוא יקום, האם יתחדש לו איזה ספק במסקנה הסופית המוחלטת בהחלט שלו שהשמיים ריקים? לא. משפט חוזר, חברים, מנהלים רק שיש ראיות חדשות ומשמעותיות. סתם חשדות חדשים לא פותחים תיק של משפט מחדש. לכן, כל עוד לא יבוא מישהו ויוכיח לו שהמסקנות שלו מוטעות כי היה מידע שהוא לא נחשף אליו, הוא יישאר איתן בדעתו ויחפור בשמיים המלאים. לחפור, חברים, זו לא עבודה קשה. זה לשבת, לבדוק, להסיק מסקנות, ועד להודעה חדשה, להמשיך ולחפור. להאמין זה הרבה יותר קשה. להאמין זה כל רגע מחדש. זה לפעמים כמה פעמים ביום אנחנו נדרשים כיהודים מאמינים לאשרר את האמונה שלנו. כל פעם שאנחנו שומעים על איש חסד שהולך לבית עולמו בטרם עת, על אדם גדול שעסק בתורה ונפטר בקיצור ימים ושנים, על אנשים טובים שרק עזרו לאנשים והשאירו ילדים קטנים בבית, או על אנשים שעשו בממונם כל כך הרבה חסד ופושטים את הרגל, ואנחנו עומדים ושואלים, איך זה יכול להיות? איפה הצדק בעולם הזה? ואז אנחנו צריכים להעביר את המידע מהשכל אל הלב ולשאול, האם אתה עדיין באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב? ולאשרר שוב את הקביעה. האדם המאמין הוא במעלה הר כל חייו, הוא כל רגע ורגע צריך להתמודד עם שאלות ולהסיק מסקנות, לטוב או למוטב, אבל אם הוא מסיק את המסקנה שהוא ממשיך להאמין, הוא צריך לאשרר את האמונה שלו, וזה לא פשוט בכלל. הרבה יותר קשה להיות אדם מאמין מאשר כופר. כמובן, הסיפוק הוא אחר לגמרי, אבל אנחנו לא מדברים כרגע על אושר ועל סיפוק, אלא אנחנו מדברים על הקושי. ולא קל להיות אדם מאמין בדור של הסתר פנים. לכן כשהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד בזכותם של ישראל, בשבחם של ישראל, הוא אומר לירמיהו הנביא, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כלומר, זה שעם ישראל הולך אחרי הקדוש ברוך הוא למרות כל הגלות הארוכה באופן הכללי והקשיים והסבל באופן הפרטי, זו גדלותם של המאמינים היהודים. הבעיה היא, חברים, שמי שרוצה להאמין כמו שצריך, אין לו הלכות שמהם הוא יכול ללמוד. וזו שאלה עצומה. הרי כותב רבנו בחיי אבן פקודה מסרגוסה בספרו חובות הלבבות בשער הביטחון, שהביטחון זה מנוחת נפש הבוטח, או כמו שאומר הרמב"ן רבנו משה בן נחמן עליו השלום, שהאמונה נמדדת בביטחון, או שהביטחון הוא היישום המעשי של האמונה. כלומר, להגיד שאתה מאמין זה יפה, אבל איך האמונה הזאת משפיעה על החוויה שלך, על ההרגשה שלך? מנוחת נפש הבוטח
היא הביטוי המעשי של האמונה. והשאלה היא איך קונים את השלווה הזאת, איך קונים את מנוחת נפש הבוטח, כי להאמין לבד, לא לפי הרמב"ם וגם לא לפי הרמב"ן, זה מספיק. יש הלכות תפילין, יש הלכות שבת, יש הלכות נידה, יש הלכות איסור והיתר, יש הלכות ברית מילה, יש הלכות משא ומן, יש הלכות לכמעט כל תחומי החיים של האדם. אבל ליישום הפרקטי של הדבר הכי חשוב ביהדות, של האמונה, אין הלכות. הרמב"ם כתב לפני יותר מ-900 שנה את י"ג עיקרי האמונה של עם ישראל. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח וכולי. סדר שכל יהודי שמתפלל אומר את זה בבוקר אחרי התפילה. כשאנחנו אומרים את זה, זה יפה. אבל אם פעם מישהו היה עוצר אותנו ושואל, ואיך מיישמים את י"ג העיקרים שהזכרת עכשיו? אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, אז בוא תסביר לי איך מסבירים המאמינים אירוע פלוני או תרחיש אלמוני. אני רוצה לקנות את משקפי האמונה. אני רוצה להיות אדם מאמין, ואני רוצה לדעת איך יהודי מאמין צריך להסתכל על מה שקורה בעולם, על מלחמות, על אסונות, על מגפות, על קשיים. מה הוא אמור לומר לעצמו כשהטוב האלוהי מתנגש עם נתוני החושים? איך הוא מתמודד עם זה? איפה זה כתוב? מסתבר, חברים, שבאופן מסודר זה לא כתוב. נכון, בימי הביניים, החל מרבנו סעדיה גאון עליו השלום לפני 1100 שנים, ועד לפני כ-500 שנה, גדולי הראשונים עסקו בסוגיות האלה. רבנו סעדיה גאון, רבי אברהם אבן דאוד הנהרג, רבי שלמה אבן גבירול, רבנו בחיי אבן פקודה, הרמב"ם, הרמב"ן, הר"ן בדרשות, הרבה מאוד עסקו ביסודות האמונה. אבל בפרקטיקה, באיך מיישמים את זה, לא כתוב. והשאלה היא, מה דור יתום כמו שלנו אמור לעשות כשהוא מבקש ליישם את האמונה? אז כאן הייתי מבקש להתקדם ברשותכם שלב נוסף. אנחנו יודעים, מי שהיה בסדנאות של ערכים בוודאי, וגם מי שלא, גם מי שלא מאמין באמיתותה של התורה שבכתב, מבין שאי אפשר לקיים את התורה שבכתב בלי נספח שמבאר את מה שכתוב בה. כי אין בתורה שלנו באמת שום מצווה שאפשר להבין איך מקיימים אותה רק לפי מה שכתוב. לכן, בדיוק כמו שלגבי התורה שבכתב אנחנו זקוקים לביאור שאותו אנחנו פוגשים בתורה שבעל פה, בלי להיכנס עכשיו לדיון, מי כתב את התורה שבעל פה? למה היא מחייבת אותנו? תציע פירוש אחר, זה לא הנושא. ברור לגמרי שאי אפשר שהתורה שבכתב תתקיים בלי תורה שבעל פה. אז אם כדי לדעת איך מניחים תפילין, או מה הם בכלל תפילין, אנחנו זקוקים לביאור בעל פה. אם בשביל לדעת מהי מלאכת שבת שאותה אסרה תורה, אנחנו נדרשים לחכמי המשנה והתלמוד, סביר להניח שאת אותו דבר נעשה כשנבקש להבין איך מיישמים את האמונה. שהרי יש מצווה להאמין ויש מצווה לאהוב את השם, שנאמר, אנוכי השם אלוהיך, ואהבת את השם אלוהיך, ולא סתם לאהוב, בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. איך? מסתבר שבתורה שבעל פה פזורים לאורך דפי המשנה והתלמוד הרבה מאוד הלכות אמונה שמי שמבקש את האמונה יכול ללקוט אותם משם. אלא שכמו שכל תורה שבעל פה זקוקה לרב שילמד את התלמיד מה שקיבל מרבותיו, גם כדי שלא יהיו הפירושים מעוותים וגם כדי שיוכל לרכז עבורו בזמן קצר הרבה מאוד כמות ואיכות, אותו דבר בהלכות האמונה. אנחנו מוצאים, ואני חייב להדגיש, הייתי צריך לומר את זה מראש, אנחנו לא הולכים לחדש שום דבר. אנחנו הולכים לדבר על דברים שכולנו שמענו, שכולנו מכירים.
אז למה לדבר? משתי סיבות. א', כי הרמח"ל בעצמו בפתיחה למסילת ישרים כותב שהוא עומד לדבר על דברים שהם ידועים לכולם, ולמרות זאת הוא כתב את ספר מסילת ישרים שנחשב לספר המוסר המפורסם ביותר בעולם התורה. מצד שני, יש עוד סיבה. נכון שזה מוכר, נכון שזה ידוע, אבל לפעמים כשמאירים את המציאות מזווית קצת שונה, הרבה דברים מתבהרים ומתבהרים אחרת. יש לנו שתי גישות שונות. לאיך מתמודדים עם הסתירה בין טובו של הבורא למציאות החושית. דעה אחת היא של התלמיד, והדעה הקודמת היא של הרב. רבו של התלמיד. נתחיל עם התלמיד. טוב, לא מדובר בסתם תלמיד. מדובר בתלמיד שכל התורה שבעל פה שיש בידינו כיום היא בזכותו. קראו לו רבי עקיבא. נכון. זה שכשמשה רבנו עלה להר סיני ושמע אותו מלמד תורה, לא היה מבין מה הוא אומר. מרוב גדלותו ועמקותו בפרדס התורה. אומר רבי עקיבא, אחרי שהוא למד את כל התורה, ואחרי שהעמיד תלמידים הרבה, ואחרי שהעמיד תלמידים מחדש, אומר לנו רבי עקיבא, אתה יודע איך מתמודדים בפועל עם הסתירה בין טובו של הבורא למציאות החושית? אל תבהל על פיך, אומר שלמה המלך. למה? כי השם בשמיים ואתה בארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. אומר רבי עקיבא, תקשיב, אתה יכול לשאול שאלות, מותר לך. אם יש לך שאלות, אתה גם חייב לשאול. אל תסיק מסקנות. אתה יודע למה? כי יכול להיות שעדיין לא כל הנתונים נמצאים לפניך, ולכן אם תפסוק את הדין, אפשר שתצטרך לערוך משפט חוזר. או במילים שלו, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד. או כפי שזה מופיע במקום אחר, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לטובה הוא עושה. מה אומר רבי עקיבא? ברור לכולנו. הוא אומר, תקשיב, תדע לך שכל מה שהשם עושה, גם אם זה נראה עכשיו שזה רע, בעזרת השם בעתיד תראה שזה לטובה. למרות שגם זה מאוד קשה, כי כשאדם מצוי בשבר נורא, כשמתו מוטל לפניו, איזה בעתיד הוא יראה טוב בדבר הזה, אבל נניח. מה רבי עקיבא מנסה ללמד אותנו? חז"ל מספרים את הסיפור המפורסם על כך שרבי עקיבא ותלמידיו רצו להיכנס לאיזו אכסניה וגירשו אותם מהעיר כי חששו שהם חולים בקורונה, כי הם באו מבני ברק ולכן הם נשארו בחוץ. בלילה היה להם שם חמור שלקח להם את הספרים, תרנגול שיעיר אותם בבוקר ונר שהם יוכלו ללמוד גם בלילה. אלא שבאה הרוח וקיבתה את הנר, ובא החתול וטרף את התרנגול, ובא האריה וטרף את החמור, ועל כל דבר שקורה בעלילה, אומר להם רבי עקיבא, כל מן דעביד רחמנה לטב. טוב, התלמידים שותקים, אם הרבי אומר, הרבי יודע. בבוקר הם נכנסים לעיר ורואים שהייתה שם איזו חבורה שביקרה בעיר, והוציאה מהעיר את כל מה שהיה ניתן להוציא, והם ביקרו גם במלון שרבי עקיבא ותלמידיו רצו להתאכסן. אמר להם רבי עקיבא, נו, אתם לא רואים שאמרתי לכם שכל מן דעביד רחמנה לטב? הנה, תראו, נשארנו בחוץ. בלי תרנגול, בלי חמור ובלי נר, אבל לפחות נשארנו בחיים. שזה סיפור יפה, תסכימו איתי, לא כל כך, העלילה לא כל כך, כן, מפתיעה, אבל סיפור יפה. מה רבי עקיבא רוצה ללמד אותנו כאן? אומר הרמב"ם, לא צריך להיות אדם מאמין כדי להסכים ולחתום בשתי ידיים על האמירה של רבי עקיבא, בלי קשר להשגחה. כל אחד מאיתנו לפחות פעם אחת בחיים חווה סוג של משפט שדה שהוא ערך למציאות, ואחרי יום, יומיים ואפילו כמה שנים הוא התחרט ואמר, כמה שאני טעיתי. כלומר, לפעמים אנחנו חושבים על טוב שהוא ממש רע, ובעתיד מתברר שזה הכי טוב שהיה יכול להיות, ולפעמים חס ושלום גם הפוך. לכן אומר רבי עקיבא, לפני שאתה עומד לשפוט את השמיים, קצת צניעות, הקדוש ברוך הוא קצת יותר מבוגר, הוא אין סוף, הוא תמיד היה ויהיה, הוא לא יתחייב לעבוד לפי לוח הזמנים שלך, ולכן
אל תשפוט את מה שאתה רואה ותכריז שהוא רע, כי יכול להיות שבעתיד אתה תצטרך להתחרט וזה יהיה לא נעים. אפשר להכחיש את דבריו של רבי עקיבא? אלא שעם דבריו של רבי עקיבא יש שתי בעיות. משהו לא מובן שם. אחד, לפעמים אנחנו רואים שהאדם מת בסבלו ולא יצא מזה טוב. אז איך אומרים שהכל לטובה? אלא מה תגידו, נדחה את זה לעולם הבא? אולי שם זה יהיה לו טוב? על זה יש עוד שאלה. בעל הסולם, רבנו יהודה לייב הלוי אשלג, זכר צדיק לברכה, מגדולי המקובלים שקמו לעם ישראל, כותב בהקדמה לספרו משל נפלא שממחיש את דברי רבי עקיבא, אבל יש בו גם תובנה עמוקה מאוד. והוא מספר את המשל הזה. משל למלך שהיה לו יועץ יהודי. היה המלך אוהב את היהודי אהבה גדולה מאוד, אלא שהמשנה למלך כמקובל בספרים, שנא את היועץ היהודי בדיוק כמו שהמלך אהב אותו. יום אחד המלך הלך לקרחי הים, והמשנה למלך קיבל את הפיקוד לידיו, מה שנקרא ראש ממשלה שני, ולקח את היועץ היהודי, העליל עליו עלילה, לקח אותו בכיכר העיר והיכה אותו בפרהסיה, 10 מלקות נמרצות. הלך היהודי לביתו אבל וחפוי ראש, והלך המשנה לביתו שמח וטוב לב. שואל את האישה את היהודי למה נפלו פניך, וסיפר לה כל המעשה, ואמרה לו אל דאגה בעלי היקר, יבוא המלך מקרחי הים והוא אוהב לך אהבה גדולה עד מאוד, והוא יעניש למשנה למלך כפי שעשה לך. עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד ורגל תחת רגל. מילה של אישה זו מילה. חזר המלך וראה שפני היהודי אינם כתמול שלשום, וישאל לו לסיבת המעשה ויספר לו. ויכעס המלך מאוד ויזמן את המשנה ויודה בדבר, ויצווה המלך לקח את המשנה אל כיכר העיר להכות אותו באותו מקום שהיכה את היהודי בפרהסיה לעיני אמות עבדיו 10 מלקות נמרצות, ועל כל מכה ומכה שהיכו למשנה ציווה המלך למשנה ליתן ליהודי 1000 זהובים. הלך היהודי לביתו כש10,000 זהובים בידו, אבל וחפוי ראש, והלך המשנה לביתו כשגבו ממורת, אבל וחפוי ראש. שואלת האישה את היהודי למה נפלו פניך, ותראה את הזהובים ותתפלא 7 פעמים, ויספר לה כל המעשה, ותאמר לו אם כך, למה נפלו פניך? אמר לה מצטער אנוכי, למה לא היכה אותי המשנה 20 ו30 ו40 מלקות? סיפור יפה. מה מתחבא בסיפור הזה? פתרון עצום ושאלה לא קטנה. בעל הסולם מלמד אותנו שזה לא בעתיד תגלה שזה היה שווה. אם היינו עוצרים את היועץ היהודי כשגבו מוכה בדרך לביתו אחרי שהמשנה היכה אותו, והיינו שואלים אותו, תגיד, יש מצב שאתה חוזר למשנה ואומר, אולי אפשר עוד סריה על הגב? היה היועץ מסתכל עלינו ואומר, אתם שופכים מלח על פצעים? והנה, זה קרה, אומר בעל הסולם. כלומר, הבהירות הזאת שלא ייתכן שיש בזה משהו טוב, היא לא סוף פסוק. יכול להיות שבעתיד יתברר לך לא רק שזה היה טוב, אלא שתצטער למה לא היה מזה יותר. וזה יסוד עמוק שאנחנו לא מבינים תמיד כשאנחנו אומרים את כל מן דאביד רחמנא לטב. אבל יש פה גם קושיה. מורי ורבי שואל, תמיד כשהוא מלמד אותנו את היסוד הזה, אבל אם המלך רוצה לתת ליהודי 10,000 זהובים, הוא יכול לתת לו אותם גם בלי מכות. למה צריך מכות כדי לקבל זהובים? ועל השאלה הזאת, האמירה לכאורה של רבי עקיבא לא עונה. הוא רק אומר שבעתיד אתה תראה שהרע יתהפך לטוב וזה כדאי. אבל אם השם רוצה להיטיב לנו, למה זה צריך לבוא בדרך כזאת? למה אי אפשר ישר להיטיב לנבראיו, בלי כל החשבונות, לא לסבך את המאמינים שיצטרכו לשבת בהרצאה בזום ולהסביר את הדברים? אין תשובה.
לכאורה. עכשיו, אחרי שהצגנו את שיטת התלמיד, נעבור לשיטת הרב. לרב של רבי עקיבא, לאחד מרבותיו, רבי אליעזר היה, רבי יהושע היה, היו הרבה, אבל מי שרבי עקיבא עשה אצלו את הסטאז' 22 שנה, זה נחום איש גמזו. 22 שנה התמחות. ככה זה היה פעם, כשהיו צריכים רבנים עם התמחות של 22 שנה. היום זה לא שהרבנים פחות טובים. הרבנים היום לא פחות טובים מפעם. הציבור לא צריך רבנים אחרים. לכן, זה מה שיש. נחום איש גמזו היה אומר, גם זו לטובה. וכאן יש שאלה עצומה. הרי אנחנו יודעים במשנה, שהמשנה אומרת שחייב אדם לומר בלשון רבו. כלומר, כמו שהרב שלך, במילים שהרב שלך אומר, רצוי שגם אתה תגיד. אל תתחכם, אל תשנה. אז אם נחום איש גמזו אמר גם זו לטובה, למה משנה רבי עקיבא ואומר כל מאן דעביד רחמנא לטב? מכאן אנחנו חייבים להסיק שהשינוי הוא לא מילולי בלבד, הוא מהותי. השינוי הוא בהבנת הדברים. רבי עקיבא אומר דבר אחד ורבו אומר דבר אחר, ולכן אנחנו נשאל, אז למה רבי עקיבא אמר דבר אחר לא כמו רבו? אבל מה אמר רבו שהוא לא כמו מה שאמר רבי עקיבא? אז אמרנו, רבי עקיבא אמר כל מאן דעביד רחמנא לטב, זה אומר עכשיו רע בעתיד, בעזרת השם אתה תראה שזה טוב. מה פירוש גם זו לטובה? שעכשיו טוב? כן? ככה אומר נחום, אפשר להתווכח, אבל נחום איש גמזו לא אומר בעתיד, הוא אומר לו לא, עכשיו זה טוב. וזה חברים, תודו, זה מעל לטבע האדם, זה להיות מלאך. מפטרים אותו, אז הוא הולך עם כתפיים כפופות הביתה, בדרך הוא מקבל זריקת חיזוק, שמע איזו הרצאה, והוא אומר, טוב, בעזרת השם כנראה הקדוש ברוך הוא מכין לי עבודה יותר טובה, והוא מתנחם. אבל כשמפטרים בן אדם מהעבודה, להזמין את כל החברים לבית קפה ולמזוג להם יין ולשתות איתם לחיים ולברך הטוב והמטיב, לא ראינו כדבר הזה. איך אדם יכול לראות דבר נורא וקשה ולהגיד עכשיו טוב? עכשיו טוב זה לא רק להגיד. הרמב"ם, להרגיש. הרמב"ן, מנוחת נפש, להרגיש כשמפטרים זהו טוב, יש דברים יותר קשים. להגיד שזה טוב עכשיו, כלומר להרגיש שמח, זה אפשר, זה אנושי, קשה מאוד. איך אפשר להבין את דבריו של נחום איש גמזו? יכול להיות שבגלל הקושי הזה רבי עקיבא אמר לתלמידיו משהו קצת יותר מתקבל על הדעת, כלומר יותר אנושי, כי רבי עקיבא הבין שהאנשים בדור שלו לא מסוגלים לחיות במדרגה הזאת. יכול להיות. אבל ברור לחלוטין שנחום איש גמזו לא התכוון למה שאמר רבי עקיבא. רבי עקיבא דיבר על העתיד הטוב, ונחום איש גמזו מדבר על עכשיו הטוב. והשאלה חברים, וזה מה שמקדם אותנו לשלב הבא, היא האם יש דרך, לא שאנחנו נחיה ככה, אבל לסבר את האוזן כדי הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריותיו. אנחנו יודעים שאנוס רחמנא פטרי, כלומר אדם שהוא אנוס, הוא לא אדון לעצמו, הכריחו אותו, תלו אותו, מה יכול לעשות? למעט 3 עבירות, כן? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אבל אם הכריחו בן אדם לאכול חזיר, או הכריחו אותו לחלל שבת, או הכריחו אותו לעשות איזה דברים, הוא אנוס רחמנא פטרי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הוא לא מתקוטט איתנו, הוא לא בא בטרוניה עם בריותיו. אז אם הקדוש ברוך הוא, לפי שיטת נחום איש גמזו, רוצה שהאדם יגיד על הרע שהוא טוב, וזה בלתי אפשרי, אז יש כאן התנגשות. איך אפשר שהתורה תובעת מאיתנו בני אדם קרוצי חומר שיסודנו מעפר וסופנו לעפר, לפעול נגד הטבע שלנו, נגד מראה עיניים, להגיד על בעתיד אולי, אבל עכשיו, איך מקרבים אל הלב את שיטתו של נחום איש גמזו? אתם יודעים שיש עדות בעם ישראל, ברוך השם, בלי עין הרע. לכל עדה יש מאפיינים ייחודיים שלה, שביחד
כל העדות תורמות לפסיפס המרתק והמרגש של עם ישראל. יש עדות שכשהם קמים בבוקר אחרי חלום רע, כאילו הוא לא קרה. חלומות שווא ידברון וממשיכים לעבודה. אפילו אם הוא חלם שהוא זכה את המספרים של הלוטו, ואפילו אם אחר כך הוא מתברר שלמרות שהוא לא בדק אלה המספרים שזכו, את הלב הקפוא שלו זה לא מרגש. חלומות שווא ידברון, זה מקרה. יש כאלה. יש כאלה שאצלם הכל מתנהל בחלום. החלום הוא המימד הכי מרגש בחיים שלהם. יש אנשים שכשהם חולמים בלילה שאחד משבעת קרוביהם נפטר, הם קמים בבוקר נסערים, ועד שלא מדליקים לפחות 13 נרות לכל הצדיקים, הם לא יכולים להתחיל את היום, בגלל שקצב הלב לא מאפשר להם את זה. עכשיו דמיינו לעצמכם שאדם מתעורר בבוקר, אחרי חלום מסוית, שאחד משבעת קרוביו נפטר. והוא קם בבוקר ואומר, ברוך השם, זה היה רק חלום. ואז מישהו אומר לו, ברוך הבא דוד לעולם החלומות, איך היה במציאות? הוא אומר לו, מה המציאות? עכשיו זה המציאות, החלום זה בלילה. הוא אומר לו, זה מה שסיפרו לך בגן, תתעורר. עכשיו זה החלום. בלילה זו המציאות. חשבתם פעם, מה גורם לנו להיות בטוחים שהחלום הוא דמיון והמציאות אמיתית? פשוט מאוד. יש לנו שבב במוח שככה תוכנת, שכשהוא רואה משהו שהוא מתמשך ויציב וקבוע, הוא רואה אותו אמיתי. ודבר שהוא דמיוני ולא צובר ולא מתמשך, הוא רואה אותו דמיון. עכשיו תגידו אתם, כמה דקות אדם חולם ביום? מיטיבי חלום בערך 7 שניות לפני שהם מתעוררים. חולמים רגילים, חובבנים, זה בין 3 ל-4 שניות. עכשיו תגידו לי, בן אדם שמתעורר מחלום של 3-4 שניות ל-24 שעות, מה אצלו קבוע ומה אצלו דמיון? ברור. הרי החלום הוא כלום לעומת המציאות שהוא חי. חוץ מזה, החלום לא צובר והמציאות כן. החלום, הוא היום יכול לחלום כך, מחר יכול לחלום אחרת, אז הוא מבין שיש כאן משהו לא יציב, אבל המציאות מחכה לו, הנעליים הפוכות, כמו שהוא הוריד אותם בלילה. לכן, לחלום יש כמה גרעותות שאין במציאות. הוא גם קצר ביחס למציאות, הוא גם לא יציב ביחס למציאות, הוא גם לא צובר ומתמשך ביחס למציאות, ולכן זה דמיון וזו מציאות. עכשיו שאלה, מה היה קורה אם אדם לא היה חולם 4 שניות? נניח הוא היה חולם שנה שלמה, כמו דובי הקוטב כפול 2. מה היה קורה אז כשהוא היה מתעורר מחלום? לא של 4 שניות, של 365 יום מלאים בשנה, והוא היה מתעורר למציאות. מה הוא היה אומר על העולם, עולם החלומות שלו, שהוא אמיתי או דמיוני? תלוי לכמה שעות הוא יתעורר. אם הוא יתעורר ל-70-80 שנה, אז עדיין שנה לעומת 70-80, זה לא יציב לעומת יציב, זה לא צובר לעומת צובר, זה לא מתמשך לעומת מתמשך. אבל מה יקרה אם הוא יחלום 20 שנה? עדיין. עכשיו, מה יקרה אם אדם יחלום 89 שנים ויתעורר לשנה אחת? מה יקרה אז עם אותה שנה לעומת החלום? רק מהבלבול שהוא צריך להחליט מה אמיתי ומה לא, היא תסתיים. ומה יקרה, חברים, אם אחרי 90 שנה של חיים מלאים ושמחים ומאושרים, יום אחד, טק, והבן אדם מגלה שלא מתים, שעוברים מעולם של 90 שנה זמניות לחיים נצחיים. מה יקרה אז לכל 90 שנות חייו במציאות? מה יקרה? אז בואו נעשה חשבון.
אם 4 שניות לעומת 24 שעות, זה חלום לעומת מציאות. אם שנה לעומת 80 שנה, זה חלום לעומת מציאות. יש יחס בין שנה ל-80 ובין 4 שניות ל-24. תיקחו מחשב, תעשו חשבון. האם יש יחס בין 90 שנה לאין סוף? אתם יודעים מה יקרה באותו רגע? באותו רגע שהאדם יתעורר מחלום החיים ויגלה שיש חיים נצחיים, אם יש, אבל צריך לדון בזה. אם יגלה האדם שחייו נצחיים לעומת ה-90 שנה, באותו רגע כל מאורעות חייו יהפכו לחלום. ומה קורה לאנשים שמתעוררים מחלום מסוית? הם שמחים שזה היה רק חלום. לכן אומר דוד המלך, שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. כי כאשר תבוא הגאולה והיא תהיה נצחית, נכון, בחלום של עם ישראל היה הרבה חושך, הרבה אפלה, הרבה ערפל סמיך, הרבה קשיים נוראיים שאי אפשר לעלות על הדעת בכלל. אבל מה יתברר בשוב השם את שיבת ציון? שהיינו כחולמים. לכן אז ימלא שחוק פינו. תגידו אתם, אישה שהיה לה בן, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. היא שבורה ורצוצה. אבל מה יקרה אם חלף אותו ילד, האישה הזאת זוכה מידי ההשגחה ל10 ילדים אחרים? היא תשמח בהם או לא? בטח תשמח. כי אם על אחד שמת היא כל כך מצטערת, סימן שאהבה אותו. אז מה עם 10 בניה האחרים? לא אוהבת? מקל וחומר, בוודאי שאוהבת. האם השמחה שלה ב10 הילדים שבאו אחריו תהיה שמחה שלמה? תשובה היא לא. לא רבתי. למה? כי תמיד יישאר בליבה אותו חיסרון ייחודי של לכתו של הילד שלה לא יתמלא. ולא יצליחו למלא את החיסרון הזה לא 10 ולא 100 ילדים. לכן מי שעבר סבל בחייו, גם אם אחר כך הוא מתנחם, לעולם לא ימלא שחוק פיו. אולי ישחק, אבל לא ימלא. מתי ימלא? כשאדם חולם בלילה שהבן שלו חס ושלום הלך לבית עולמו. וכשהוא קם בבוקר הוא רואה שהוא חי. אז מתמלא שחוק פיו, כי אז מתברר שהחיסרון שכל כך ציער אותו היה לא אמיתי. כלומר, הוא מעולם לא קרה, ואם הוא מעולם לא קרה, אפשר לשמוח. אז, אומר דוד המלך, כשיתברר שהיינו כחולמים, רק אז ימלא שחוק פינו. למה? כי אז יתברר שמעולם לא היה חיסרון. זאת אומרת, היה חיסרון בחלום, אבל בנצח, כלומר בעולם האמיתי, זה מעולם לא קרה, ואם זה מעולם לא קרה, אין על מה להצטער, ואם אין על מה להצטער, הפה יכול להתמלא בשחוק. זה מה שמלמד אותנו דוד המלך בשיר המעלות. חברים יקרים, נחום איש גמזו מבקש ללמד אותנו שההתייחסות של האדם לחיים היא זו שקובעת את החוויה הרגשית שלו כלפי האירועים שהוא חווה בחיים. כשחווים אירועים בחלום, יכול להיות שבחלום מצטערים, אבל כשמתעוררים מהחלום, כל הצער נעלם. והיה כלא היה, כי מתברר שהיינו כחולמים. טוב, אנחנו אומרים, בסדר, אבל את זה אומרים כשמתעוררים, אבל אנחנו עוד בחלום. איך בחלום אפשר להגיד גם זו לטובה? על כך מלמד אותנו משה רבנו בספר איוב, בסיפור המפורסם על איוב. עכשיו, הסיפור מפורסם, אין כאן המקום לפרט, למרות שיש הרבה מאוד שאלות על הספר הזה. הרבה מאוד שאלות. לא פלא שרוב האנשים עוצרים בדף 2 הראשונים. קשה מאוד להכיל. הקדוש ברוך הוא מתווכח עם השטן, ובגלל שהשטן לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא, הילדים של איוב צריכים למות, וכל הרכוש שלו צריך להיעלם, ואיוב היה צדיק, תם וישר לא עשה כלום. אז רק בגלל שהשטן אומר צריך לעשות כאלה צרות לאיוב, ולא סתם צרות, צרות שיהוו
שם דבר למין האנושי, ייסורי איוב. התשובה מופיעה בדף האחרון של ספר איוב. כמעט אף אחד לא מגיע לשם. בסוף ספר איוב כתוב, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. וייתן השם לאיוב את כל אשר לו למשנה. עכשיו תראו, אני לא למדתי דקדוק כמו שצריך, אני מבני ברק, אבל אתם כן. אולי אפשר איזשהו הסבר על העברית התנ"כית. והשם שב את שבות איוב. מה פירוש? והשם גאל את איוב מייסוריו. השיב לו את שבותו, את מה שלקח לו. וייתן השם לאיוב את כל אשר לו למשנה. כלומר, אחרי שאיוב התפלל בעד חבריו, והמתפלל על חברו נענה תחילה, החזיר הקדוש ברוך הוא לאיוב את כל מה שהיה לו. וייתן השם לאיוב לא רק את מה שהיה לו, את כל אשר לו למשנה. וכאן הרמב"ן, ורבנו בחיי במרחיב בדברי הרמב"ן בספרו כד הקמח, שואלים שאלה עצומה מתבקשת. איך הקדוש ברוך הוא נתן לאיוב למשנה? תסתכלו בתרגום, מה זה למשנה? אומר התרגום, כפלה, כפול. עכשיו, כולנו יודעים שאי אפשר לשלם כפל לפני שמשלמים קרן. למשל, אתם יודעים, ביהדות בדרך כלל אין בתי סוהר. חבל, זה עולה המון כסף, כמעט 14 מיליארד שקל עולים בתי הכלא. זה המון כסף, היה אפשר לחלק את זה לקולנוע, לספורט, ואז לפחות היינו רואים תוצאות. אבל ככה זה, בכל אופן בתורה אין. אז מה עושים עם בן אדם שגונב? למה הכניס אותו לבית סוהר? למה שיעשה דוקטורט על חשבון משלם המיסים? לא קרה כלום. גנבת, בסדר, אדם גנב 100 שקלים, זה רק סימן שהוא אוהב כסף. עכשיו, מה העונש הכי גדול שאפשר לתת למי שאוהב כסף? לקחת לו עוד יותר כסף. לכן, בתורת ישראל, מי שגנב 100, משיב 200. ואיך מתחלקים ה-200? אז ככה, חז"ל מלמדים שהמאה הראשונים זה הקרן. מה שלקח יחזיר, ויש עוד 100, שהם כנס, וזה נקרא כפל. כלומר, הכנס על המאה הראשונים, זה הכפל שמשלמים. שואל הרמב"ן, איך אפשר שאדם ייתן רק 100 וזה יהיה הכפל? שמעתם פעם שאנשים משלמים את הכפל לפני הקרן חוץ ממשכנתה? אין דבר כזה. שואל הרמב"ן, איך הקדוש ברוך הוא השיב לאיוב כפל אם הוא לא החזיר לו את הילדים שלו? ואם תאמרו שהוא החזיר, נאמר, לא שמענו שהחזיר. הרי הם מתו, ותחיית המתים עוד לא הייתה חוץ מהעצמות היבשות של יחזקאל, שגם על זה יש מחלוקת אם משל היה או היה במציאות, ודאי לא בימי איוב. אז איך הקדוש ברוך הוא נתן לאיוב כפל? ויוולדו לו 7 בנים, 3 בנות, הכל בסדר, זה לא כפל, זה במקום, זה חלף, אבל זה לא כפול, תחזיר קודם את הראשונים. רוצים לשמוע מה כותב הרמב"ן? כותב בספר כד הקמח, סברת הרמב"ן ז"ל, הוא מצטט כמעט מילה במילה מדברי הרמב"ן על ספר איוב, כי לא מת דבר מכל אשר לא, והעניינים ההם לא הראו להם, רק השטן לקח כל אשר לאיוב והוליך אותם אל המדבר ואל ארץ גזרה. אומר הרמב"ן במילים שלנו, הילדים של איוב לא מתו, לכן השם החזיר אותם. מה זאת אומרת לא מתו? כתוב שמתו. לא כתוב, אומר הרמב"ן. תפתח, תסתכל. תפתח, תסתכל, אומר הרמב"ן. כתוב שהגיע מלאך, שהשטן שלח, ואמר לאיוב שהילדים שלו מתו. והוא לא בדק, הוא האמין לו. ואיך שהוא שומע את זה, הוא קורא את בגדיו מתפלש באפר. הם לא מתו, אומר הרמב"ן. השטן לקח אותם, העלים אותם מהתודעה של איוב, גרם לו לחשוב שהם מתים כדי לנסות את איוב ולראות איך הוא מרגיש כשהנתונים של המציאות סותרים את האמונה שלו בקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ן שהקדוש ברוך הוא ניסה את איוב בחלום, בסימולטור. הוא יצר עבורו מציאות מדומה, כדי שבאותה מציאות מדומה השטן יוכל למדוד איך איוב מרגיש.
בגלל שאיוב צדיק ולשטן יש שאלות, לא צריך להרוג לו את הילדים. הם לא עשו כלום. חוץ מזה, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה, זה לא צודק. אומר הרמב"ן נכון, הם באמת לא מתו. אבל כדי שינסו את איוב לראות אם הוא מאמין בהשם וניחם על עפר ואפר ולא נתן תפלה לשפתיו, לא צריך להרוג לו את הילדים. מספיק לגרום לו לחשוב שהם מתו, כמו בחלום. ואז הוא מתעורר. וכשהוא מתעורר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, הכל בסדר איוב, והשם שב את שבות איוב, וייתן השם לאיוב את כל אשר לו למשנה. גם את הילדים שהיו לו, וגם כנגדם בכפל, ולכן וימות איוב זקן ושבע ימים. נחום איש גמזו, חברים, מלמד אותנו, שמי שלומד את ספר איוב ומתבונן בניסיון שאיוב עבר, יכול להגיד גם זו לטובה, ובתנאי אחד. שהוא ידע שהמציאות הכל כך בטוחה ובהירה שבה אנחנו חיים ביחס לנצח, היא אפילו לא חלום. מה באשר לשאלה ששאלנו קודם? טוב, את זה יודעים כשמתעוררים מהחלום, ואז אומרים ברוך השם שהכל בסדר ולא קרה כלום, זה בעולם הבא, אז ימלא שחוק פינו. אבל נחום איש גמזו אומר שזה צריך להיות בעולם הזה, איך זה אפשרי? אומר נחום איש גמזו פשוט. באמת לא כל אחד מסוגל. גם בחלום יש חולמים מקצוענים ויש חובבנים. חולמים החובבנים, הם מתמסרים לחלום, הם זורמים עם החלום, הם סוערים בתוכו. אבל החולמים המקצוענים, גם כשקורה משהו מאוד מסעיר בחלום, יש בתוכם עדיין משהו ערני שאומר להם, זה בסדר, זה בסדר, זה רק חלום, תכף מתעוררים, הכל בסדר. כשאדם בתוך החלום יודע שמדובר בחלום, גם אם יש קצת רעידות, הוא עדיין נשאר יציב, כי הוא יודע שעוד מעט מתעוררים. קראו לחולם הזה נחום איש גמזו. נחום איש גמזו שכב במיטה, בלי ידיים ובלי רגליים, שכדי שלא יעלו עליו נמלים, שמו לו מתחת לרגליים של המיטה קופסאות שימורים עם מים. והאיש הזה שכב במיטה, ואמר לתלמידו רבי עקיבא, גם זו לטובה. אומר לו רבי עקיבא, איך גם זו לטובה? מה טובה בזה? הוא אומר לו, אני רואה את החלום. אנחנו באמצע, תכף החלום מסתיים. אז על מה יש להתלונן? אז איפה הניסיון, חברים, בחלום הזה? אם האדם מתמכר לגמרי לעובדה שהחיים הם חלום, הדבר גורם לו לא לטרוח ולא להתאמץ, והקדוש ברוך הוא, למרות שמדובר בחלום, מנסה את איוב, כי יש לחלום של החיים משמעות, לראות איך האדם מגיב לחלום הזה. לכן מצד אחד יש לנו מצוות, עשה ולא תעשה, שאנחנו מחויבים בהם גם בתוך חלום החיים, אבל לא לשכוח לרגע שהחיים האלה ביחס לנצח הם זמניים, ומי שחווה את זה יכול לומר גם זו לטובה. אלא שתלמידו של נחום איש גמזו, שראה בעיניים וגם קיים בעצמו את צורת התבוננותו של רבו כשהוא נזקק לזה, לתלמידים שלו הוא העביר שיטה מקילה יותר. הוא לא אמר גם זו לטובה. זה קשה מאוד, זה צריך להיות חולה מקצועי. כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. תמתינו, כי בעתיד אפשר שתתבדו ותראו שנבהלתם להשיב לפני האלוהים. אבל בעצמו כשסרקו אותו במסרקות של ברזל, הוא קרא קריאת שמע. כי רבי עקיבא קיים בעצמו גם זו לטובה, עד שטורנוסרופוס ראה אותו צוחק מתוך האיסורים וחשב שהוא מחשף. למה? כי רבי עקיבא היה תלמיד של נחום איש גמזו, וממנו הוא למד שגם זו לטובה. אבל כיוון שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריותיו, רבי עקיבא מלמד אותנו להחזיק לפחות כאנשים מאמינים בערפל ובחושך, בכל מאן דעביד רחמנא לטב. לכן קשה האמונה. אם היינו צריכים להחתים כרטיס ולהמשיך הלאה, לא היה קשה להיות לא מאמין ולא כופר. מי שחתם מאמין, מי שלא חותם כופר.
אבל להאמין זו פעילות יומיומית. כל פעם שאנחנו רואים קושי או סבל או אתגרים מול העיניים, אנחנו צריכים לאשרר, לומר כל מאן דעביד רחמנא לטב, ולהרגיש שזה נכון. אנחנו צריכים, אם אנחנו יכולים, כחולמים מקצועיים, לומר גם זו לטובה, למרות שמדובר במדרגה מאוד גבוהה. אבל נחום איש גמזו מסמן לנו את היד כדי שנדע עד להיכן יכול האדם, החולם המקצועי, להגיע כשהוא נמצא בתוך החלום. לכן אם חוזרים להתחלה, נכון, קשה האמונה, זה לא דבר פשוט, לא קלים חייו של המאמין, אף אחד לא הבטיח לו שהם יהיו קלים, אבל בינינו, אם אדם יודע שהוא נמצא בתוך חלום, הרבה יותר קל לו להתמודד. כשאנחנו מסתכלים על אדם באמצע חלום, ואנחנו רואים אותו נאבק ובוכה וצועק, אבל אנחנו לא נוגעים בו, אנחנו רק ממתינים ומחכים שהוא יתעורר כדי לשמוח יחד איתו על החלום שלו קרה. אז ימלא שחוק פינו. ועוד מילה אחת, חברים, לסיום. אחרי ההיסטוריה הנוראה כל כך של עם ישראל, אחרי החלום המסויט שלנו, הארוך ביותר בהיסטוריה, מה יקרה כשאנחנו נתעורר? מה יקרה כשישוב השם את שביתנו כאפיקים בנגב? תראו מה כותב המהר"ל מפראג בספרו נצח ישראל, בדיוק על הדבר הזה בפרק מ"ט. אגב, מומלץ לקרוא את כל הפרק באריכות, אנחנו נאמר רק קטע קטן. אמר יהודה בן לאדוני אבי בצלאל זיכרונו לחיי העולם הבא. כך פותח המהר"ל מפראג את נאומו. הנחמות העתידים לבוא על ישראל ועל ירושלים, אל יעלה על דעתך, ואל יבוא במחשבתך דבר שהוא מחשבת אבן, שלא תעיז לחשוב כך. מה? שאפשר הסיפור ויבוא בהם הדיבור על שפתי בני אדם. שלא תעיז לחשוב שיש בידיך היכולת לדבר ולתאר את הנחמות שעתיד הקדוש ברוך הוא לנחם כל אחד ואחד מעם ישראל. שלא תעלה במחשבתך מחשבת אבן. למה? ואף שישלוט בהם המחשבה ויתפוס בו הרעיון עניין הנחמה. שלא תעיז לחשוב שיש לך השגה כלשהי בנחמו נחמו עמי שיאמר אלוהינו. למה? כי דבר זה אי אפשר, והוא מן הנמנעות. אין אפשרות לאחוז בקצה קצהו של הנוחם הגדול שינחם אותנו הקדוש ברוך הוא אחרי הגלות הארוכה. למה? ואם יבוא בדעתך ויעלה דבר זה על מחשבתך, כלומר אם תצפצף עליי ותגיד אני כן רוצה לדמיין, מה יש אסור? תשים לנגדך ואל יסור מעיניך הצרות אשר היו בעם השם. תפתח לא את האנציקלופדיה של השואה, תדלג עליה. תפתח את האנציקלופדיה של איסורי העם היהודי לאורך הדורות. וכי אפשר שיבוא בהם המספר, וכי אפשר שישלוט בהם המחשבה, עד כאשר ישים האדם המחשבה על זה, הלא ישתומם, ורעיוניו ייבהלו, וליבו ידום ויחרוש בקרבו, כי אם היו נאמרים בסיפור, לא ייפול בהם מונה בלב, ויאמר האומר, הלא זה דברי חידה ולא היה, אך ממשיל משלימו. אומר מהר"ל מפראג, אם יעלה בדמיונך לנסות להחזיק ברעיון הנחמה, תקרא את האיסורים שעם ישראל עבר. אם אדם היה קורא על זה, הוא היה אומר, זה משל, זה לא אמיתי. ואם אנחנו אומרים, שמחנו כמות עיניתנו, איך אפשר שיבוא הרעיון בנחמה? כי אם את האיסורים אין הדעת יכולה לקלוט, מידה טובה שמרובה ממידת פורענות פי 500, אותה כן אפשר לקלוט? בוודאי שלא. לכן, אל תחשוב במחשבתך מחשבת אבן. אתם יודעים מה המהר"ל רוצה לומר לנו? הוא מבקש לומר,
שהפסוק שמחנו כמות עיניתנו הוא כפשוטו. מה קורה לאדם כשהוא מתעורר מהחלום ומעבירים לו בסרט את כל החלום שהוא ראה? שמחנו כמות עיניתנו. כל סבל וסבל שהוא רואה בחלום מעורר בו באותו רגע של התפכחות שמחה עצומה. וזו עבודתו של המאמין. הלכות אמונה כתובות בתורה שבעל פה. יהי רצון שנזכה גם ליישם אותם. תודה רבה לכם.